בוקר טוב לכולם. מה נשמע? מה שלומכם? איך אתם מרגישים? טוב, אז היום אנחנו בסשן כבד, ככה לנסות לחפש את הדגים הגדולים יותר. דג מטרה שלי היום זה פלמידה גדולה שתבוא עליי גם בעזרת השם. כמו שאתם רואים, כבר הכנתי פה איזושהי ארסנל של דמויים, ביניהם גם סיליקון שאיתו אני אתחיל. אני אנסה לחפש קצת לוקוסים, וזהו חברים. אני באמת היום באתי עם הסלטיגה 5000 עם המקל הכבד שלי עד 80, ויאללה, שיהיה לנו בהצלחה, שבעזרת השם נחזור עם דגים. טוב, ואני עכשיו החלפתי לג'יג, כמו שאתם רואים, ג'יג 60 גרם. שיהיה לנו בהצלחה. טוב חברים, האמת שהיה לי פלונטר בחוץ בגלל הרוחות. הרוחות לא לטובתי, כבר אמרתי. לקח לי עכשיו איזה 20 דקות כדי לנסות לפרום אותו ולעשות שופלידר חדש. אבל איך אומרים, בוקר שמתחיל לא טוב, נגמר בטוב. יואו! הייתי נעול! נעול! גנץ' גנץ' גנץ'! אמרת. בא לי לסלע, לא טוב. בא לי לסלע. חתיכה יפה. תודה רבה. תודה רבה שלי. תודה רבה. הייתי חברים. בוקר טוב. בוקר טוב. אתה לא יודע מה קרה לי, אחי. חברים, בוקר טוב.